המלחמה תימשך עוד חודשים רבים. המדיניות שלי ברורה. אנחנו ממשיכים להילחם עד השלמת כל יעדי המלחמה, ובראשם חיסול החמאס ושחרור כל חטופינו. איננו מרפים לרגע מהמאמצים להשיב את חטופינו הביתה, גם ברגעים אלה. אנחנו נבטיח שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. חיסלנו עד כה למעלה מ-8,000 מחבלים, ובכל יום לחימה אנחנו מחסלים מחבלים רבים נוספים. צעד אחר צעד אנחנו שוללים מן החמאס את יכולותיו. אנחנו פוגעים בבחירים ונחסל גם את ראשי החמאס. החמאס יובס, הלוחמים שלנו ינצחו, עם ישראל ינצח.